שלום וברכה. היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש, הקשורה גם כן לימי הקורונה. אנחנו נמצאים בתוך התהליך, בעומקו של תהליך שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם, הערכנו בזה מאוד. אבל יש פרט מעניין שקורה לאחרונה, שלהיכנס, אדם בא לביקור בבית חולים, הוא לא יכול להיכנס אם לא בודקים אותו אם יש לו חום. יש מאבטח בכניסה, יהודי או גוי, שבודק אם בודק, מתקן בודק חום לייזר, והשאלה אם מותר לאדם לבוא בשבת לבית חולים. הוא עכשיו מגיע, הוא גורם שהיהודי הזה עושה, בודק לו את החום. הלכה למעשה, בין לספרדים בין לאשכנזים, שבזה עריכות גדולה, ובפינה קצרה לא נוכל להעריך. אבל כל עוד שאדם הולך בדרכו, בשטח הציבורי או בשטח הפרטי שלו, והוא לא עושה פעולה ישירה, כמו למשל פותח שער, הוא לא יכול להיכנס בלי זה, הוא פותח שער חשמלי, זה ודאי אסור גם בשטח ציבורי. אבל אם הוא הולך לדרכו והוא גורם מלאכות מסוימות על ידי הליכתו, וזה לא המטרה שלו, הולך בדרך לבית, הוא עובר, מישהו שם איזה חיישן ליד הדלת של הבית שלו, הוא רק עובר, מנורה נדלקת. מה זה קשור אליו? בגלל שאתה מדליק מנורה אני לא אעבור בדרך? אותו דבר פה, הוא רוצה לבוא לבקר בבית חולים, אפילו לא ביקור של פיקוח נפש, אני זכאי לבקר, זה שטח ציבורי. אתה עומד שם ואומר לי, תראה, אם תבוא אני אעשה מלאכה, מה אתה רוצה ממני? אני פעולה לא משתף איתך, אני אעמוד כי אתה לא נותן לי לעבור. להרים יד אני לא ירים, אתה רוצה תבדוק אותי איך שאני. זאת אומרת, אתה לא יכול לאסור עליי את השימוש בגלל שאתה עושה מלאכה. וגם המפתח לא עושה עבירה, האמת, כי גם הוא צריך לבדוק שלא יכנסו אנשים לבית החולים עם חשש חלילה של חום. אם אני יודע שיש חלילה ספק שיש לי חום, אסור לי לבוא לבקר, כי אז אני נהנה מהפעולה שהוא עושה. זה הלכה למעשה, בין הספרדים, בין לאשכנזים. תודה רבה.